שלום וברוכים הבאים לפרק של בוף, אני עם דני במיינקראפט. אנחנו במיינקראפט, אני לא אהיה עם אורן היום כי אורן לא משחק מיינקראפט. אנחנו נעלה אנחנו נעלה פרקים פרקי הישרדות. יאללה נתחיל. אני נלך לחתוך עצים. אתה תעשה שפגאט. תעשה שטויות. מה אתה עושה? איך תמצא עץ אחר? לא רוצה. היה מניה. מה, עשית פי-פי-פי? פי-פי-פי? יואו, היה טמבל. כן, עשיתי פי-פי-פי. טוב. אני עושה את השולחן עבודה. אני עושה את השולחן עבודה. אתה תתחיל לבנות את הבית. רבות לי, תעשה מה שאתה רוצה. בסדר, תעשה את הבית איך שבא לך. הרי במיינקראפט עושים מה שרוצים, לא? לא. כן? עושים מה שאני אומר. לא, עושים מה שאני אומר. טוב, טוב, שטוק. אני הולך לקחת אבנים. רוצה קצת... מישהו ירה עליי. מי הרביץ לי? גם לי ירד חצי חיים. אתה הרבצת לי? לא פה. לא הרבצתי לך. כן. מה אתה יכול לעשות ממני? טוב, אני מביא לך אבנים כבר. אוי, סליחה. מה אתה עושה? אני עושה את חפירה. בסדר, אבל תבנה את הבית. תאסוף את זה. זה מה שאני עושה. אוקיי, אוקיי. אני אתעצבן. אבל אני צריך את חפירה. לא, אל תהרוג אותי. איזה טמבל. אוי אוי, למה נתקע לי? לא משנה. אני מודיע לכל הציבור הנוסעים, הצופים, דוד משחק די טוב, אבל לא כמוני. כן. למה נתקע לי המשחק? רק שנייה. תודה. אוי, הנה. מצטער על התקלה. קורה, במיינקראפט יש הרבה באגים. לצערי, נראה לי זה יישאר ככה הרבה זמן. אוקיי. יש לי שתי זרדים. שתי מה? גרעינים, זרדים, לא חושב שתקרא לזה. קראת לזה? זרדים. זרדים? כן. מה זה המילה הזו? תביא עץ, תביא. אין לי עץ, יש לי אבנים. או הנה, יש לי שלוש עץ. זה לא עוזר לי, אני צריך לבנות בית, מה אני אעשה עם שלוש עץ? אל תסתדר. טוב, אני צריך עוד. אני פה עם הקוש אבן שלי. הולך לאסוף פחן, פחם, אם אני אמצא. איך? אוי, אני צריך אוכל. יש לך משהו? קודם הרגתי... קודם הייתי... עמדתי להרוג חזיר, אבל לא נתת לי. אני ארוג כמה ברבזים. הנה, אחד. אני אוכל את זה חי. אה, קניבל. הנה עוד ברבז. במים אין לי כוח. תמות ברבז! זה לא תרנגולת? תמות! זה לא תרנגולת. רק שנייה. הנה חזרתי. סליחה, התקשרו אליי פשוט. דוד! דוד? מה זה דוד? דוד, אני מדבר בסלנג, אתה חננה, לא כמוני. בטח. יש לי שתי תפוחים. איפה אתה? תביא לי אחד. אני מתחת, אני... כן, אני רואה אותך, אני אומר. תביא לי אחד. אכלתי בשר חי. סתם. תביא. זהו. אוקיי, נסתדר עם זה. אני אעשה חרב, אני ארוג כמה פרות. בכמה תרנגולות. אוי לא. יופי, אמרת תרנגולות ולא ברווזים. כי זה דומה. רוצה חרב? תביא. כך. בשביל הלילה. זרקתי לך שם. תודה. אני הולך לחפש פה פחם. למה יורדים לי חיים? איפה לי? אולי ירו עליך, לא יודע.
יש עליי גללה. אוי, הנה מצאתי פה חצי מ... מנהרת קטנה? עם ארס. מה? רעל, נו. מה? רעל, רעל. אל תמציא, אל תמציא. אתה ממציא, אל תמציא. שטוב, אוי, הנה, יש פה ברזן. אוי, לא. שלד. תערוג אותה, למה יש לך אחרת? לא יודע. אני לא מוכן לשלד. נסה להגיע אליו מפה. זה לא הגיוני, איך אפשר להרוג שלד אם הוא כבר מת? שלד? או שלג? שלד. גם שלג אי אפשר להרוג. אני לא חושב שאפשר להרוג שלד. לא, אי אפשר. תשים אותו בתנור. מצחיק, יש. טוב. טוב, הנה יש פה פחם, ויש פה גם ברזל. ואני לגמרי בחושך, מפחד. אני אעשה ככה. איפה ה... פחם, אל תברח! אוקיי. אני אעשה ככה. לפידים. אה, ביצה! אתה ביצה. איזה טמפל רענת. טמבל. שטוק, שטוק. אה, נעשה חשוך. ואני עוד צריך לבנות את הבית. נו, תבנה כבר את הבית. אתם לחפש כבשות, אנחנו צריכים מיטות ושאנחנו נצטרך להרוג זומבים כל הלילה. אוקיי, הכבישים, שלדים, אנדרמן, סקלטונס, זומביז, ספיידרס, אנדרמנס. מה אתה חושב את סימן האנגלית שלך? כאילו שאתה ממש טוב. טוב, טוב, שטוב. הנה, יש פה ברזל. את זה אני אוכל לבנות את האיירון מן שלי. היי, נו, יש לי, יש פה מלא מפלצות, תעזור לי. תבנה לעצמך גולם. מצחיק, אין לי ברזל, ובמיוחד לא קוביות ברזל. יופי, רק לי שתי שלדים. יש לך קוביות בבטן. יש פה פרה. תשתמש בקוביות שבבטן שלך. מצחיק. יש פה פרה, ויש לי עכשיו בשר. בשר בקר? כן. זה קשר? יש לי חץ ברגל. תכתוב על זה שיר. חץ ברגל? טוב. סתם, לא. הנה, יש עוד פחם. וואי, יש פה מלא פחם. אני לוקח את הכל. תיקח את הכל. זה מה שאמרתי, אני לוקח את הכל. אני אעשה בשבילך מקלות. למה? בשביל הלפידי? אתה משיך למנות את הבית. תיזהר שלא הרגו. מלא! אך, קריפר. הוא התפוצץ. לא קריפר, זה קריפר. נכון לי, הוא התפוצץ. אבל הוא הביא לי גרעינון. תודה, קריפר. צריך עוד לפידים. אה, יש פה כבשה שחורה. וזומבי. מה אתה עושה עם כבשה שחורה? מה זה עוזר לך? לא יודע. לעשות מיטה שחורה? מה אתה יודע? דני was shot by skeleton. לא, עכשיו אני צריך לחזור, אני לא יודע איך. תחזור לבית ותעשה טיפי לפני שהדברים שלי נעלמים. אני אעשה לך טיפי, שנייה. טיפי דני אנרויה 2006. יופי, עכשיו איפה הדברים שלי גאון? אין לי מושג. תצא מהמנהרה, יש יציאה איפשהו. איך אני עושה? איך? לא יודע, יש יציאה איפשהו. מה זה איפשהו? איפה? אני לא זוכר. רגע, אני אוציא אותנו מפה עוד מעט, שאני אגמור עם הפחם. תראה, הדברים שלך היו שם כל הזמן, הם לא נעלמים. אני אין... הם לא נעלמים אחרי כמה זמן? לא, לא. הנה, מצאתי יציאה. כל הכבוד. יש פה הרבה ברזל והרבה פחם. לא, כי זה חור, איך אני יוצא? לא יודע, תחשוב לבד, מה? טוב, אדמה, הרבה אדמה. אני עולה פה שלבים עם הפחם הזה. אחלה.
פה מים, הרבה מים. מה נעשה עם מים? נגדל תירס. עם שתי דלי מים אני מסתדר. יופי, עכשיו איך אני עולה? אה, מצאתי. אוטוטו יוצא את הגרסה 1.5, נכון? לא, 2.5 של מיינקראפט. יופי, איך אני חוזר לבית עכשיו? אני לא יודע איך הדרך. תחפש, תעשה... טוב, רגע, אני אחפש אותה עוד מעט. ואני אשגר אותך. אשגר. אוי. אה, קמיש. שר עליי, למה לא? ושלד. הפיקו להם עליי, אני אמות עוד פעם. לא אכפת לך, אני אקח עניך כלום. טוב, רגע, אני מחפש את היציאה. מפה... אה, למה יש פה חור? אה, אגב, יש לי יכול להיכנס. אוקיי, אני עולה. איפה הבית? כבר לא זוכר, אין לי משם. אוי לא. אה, הרגתי שלד אחד עם אדמה. מתפוצצים עליי. אה, אני מת מרעב. דני, יש לי מלא ברזל, תעזור לי. איפה אתה? אני פה, אני לידך. אה, שם. טוב, איפה ה... שלא יהרגו אותי. עשית כבר מיטה? לא. אז הנה, יש פה כבשות. אני צריך לחזור, אה, יש פה תרנגולת. אל תבחרחי. עוד כבשה, איפה היא? אני רק רוצה ללטף אותך. יופי. ליטפתי אותה. תמותי כלבה. כבשה. אוקיי, איפה היה הבית שלנו? אני לא זוכר. אה, יש פה עוד תרנגולת. בואי, תרנגולת, גולת, גולת. איך הוא רואה? ששש, דני. תראה לי תשויות. הנה, הנה, אני זוכר איפה הבית, נראה לי. או שלא. נראה. נו, התרנגולת הזאת לא רוצה למות. יופי, היא מתה. יש לי, אם אתה רעב, יש לי פה בשר תרנגולת. לא, דני, שלד יורה עליי. תעזור לי. יש לי חץ. אני יכול להרוג אותו עם חץ? תמות. לא, תזהר, דני. אך, נו, צריך לחזור. לקחתי את הדברים שלך. רגע, אני חייב את האוכל הזה. תחזיר אותי, נו. אני עוד צריך למצוא את הדברים שלי לפני שמעתי עכשיו. למה הרב לא... לא עולים? מה, רק אחד? טוב, לא משנה. אני מחפש את הבית, שאני לא זוכר איפה הוא. איפה זה היה לכל הרוחות? לא יודע, זה היה מקום בלי עצים. אה, שלדים. טוב, מתחיל להיות אור. זה יעזור. כי זה בוקר. אוקיי. כן. נמשיך לחפש את הבית. זה בוקר בלי ארוחת בוקר. לא, שלד יורה עליי, הוא עומד להרוג אותי. לא! מה אתה יודעת? ואני לוקח את כל הדברים שלך. אפשר לעשות? לא, ואימא אחרת. לקחת? אה, יש פה זומבי עם מת חפירה. לקחת את הדברים שלי? כן. יופי. רגע, לא הכל, לא לקחת. יופי, תברח, תברח. תברח. מה, לגמרי מפלצות? תברח. למה הם לא נשרפות? איפה אתה? לא יודע, איפה... הנה, בוא איתי, תברח! איפה אתה? הנה, נשרף אותך עכשיו. בסדר, אתה בוא איתי. לא, היי. עוד שנייה, אני מת. כוסחת! אימא לזה, יש מלא מפלצת, זה כאילו... אנחנו במרדף. איפה היה הבית שלנו? לא זוכר, יופי, יסי, הרסת את כל הדוד. לקחת את כל הדברים שלי? כן, הרסת את כל המשחק, לא? למה לא? בוא נחפש את הבית. אני אחפש בכיוון אחד, אתה בכיוון אחר. בסוף נעשה טיפי.
טוב, אני הולך ל... לא יודע לאיפה. נראה לי זה היה מפה. הנה, אני חושב שמצאתי. רגע. הנה, הנה הוא. אז תעשה טיפי. הנה, תביא לי רגע, תביא את הדברים שלי אבל. נו, זה כל מה שיש לי. בוא לקחת. איך נכנסים לבית הזה? יהיה עוד לא סיימתי עוד, מה אתה רוצה? היית משאיר מקום לדלת. קחנו את הדברים שלך. בוא, תיכנס לבית, אני בבית. אבל אני צריך לראות את הדברים שלי. בסדר, הם אצלך, מה אתה רוצה? אם הם עדיין שם. הם היו אצלי, ו... לא, לא, הם היו אצלי, אני לקחתי אותם. לא, זה שתי פעמים לפני שמתתי. כשמתתי בפעם הראשונה. תחפש אותם, אני אגיד לך. אבל נעלמו כבר. אוקיי, יש לנו מלא פחם. איפה הברזל? לא לקחת את זה? כניסה לבנה. לא לקחת את הברזל? לא. נו. יופי. יופי, יש לי צמר עליך. אני צריך לחזור לחפש ברזל. יופי. אין לך אבנים? לא, אין לי כלום, אני ריק. מה כבר לקחת ממה שנפל לי? יש רק צמר. וואי. צריך אבנים. טוב, אני צריך עוד עצים. ואני רעב עם קצת חיים. הנה, אני מוציא את האבנים פה. אוקיי, יש לי מספיק למקוש. מקוש. אני רץ. אתה חייב להספיק. אתה מכיר את כל השירים? לא, אני לא מכיר שום שיר. אני רק מכיר את זה. אוקיי. אני עושה, זהו, מקוש מאבן, עם זה אני אוכל להוציא את הברזל שנשאר שם. אני חייב לבדוק כמה זמן אנחנו מצלמים, תכף אחזור. בסדר, נצלם עוד בערך 5 דקות, וזהו. אני הולך לקחת את הברזל. אחרי זה נעשה דליים, ועם הדליים נגדל חיטה. אוי, זה גול של קריון. אוי, נו, מה יש לי? יש לי פה... יש לי רק לפיד אחד. אוי, הנה, אני יכול לעשות. יש 8 לפידים. אני עוד שנייה מסיים את הבית. יש לך צמר? לא. היה לי מלא. אתה לא יודע. אתה לקחת, היית אמור לקחת. לי, אני מצאתי רק אחד. לא, אני אספתי קודם איזה 2, 3. אתה לף. וואו, אתה לף. קודם אספתי איזה 2, 3, אתה היית אמור לקחת אותם. אני צריך אוכל. מה אתה צריך? אוכל. אוכל. קדימה, אוכל. הנה, אתה מכיר עוד שיר. גם פה. גם פה יש ברזל. אוי, לא, לא, לא! שיט! מה קרה? קריפר. קריפר. תמותו. טוב, אחר. זונה! תמות! מה, הם הרגו אותך? לא, כמעט. אוי. יש... אוף, יש לי מדרגות. בשביל לעלות לבית. זה גאון. יפי, ודלת וזה. לא? לא. אוקיי, נוציא גם את זה. סוג של לחצן. כמה יש לי? 8, בסדר. נשפוט קצת. אני אקח את זה. מאיפה באתי? אה, מפה באתי. אני אעשה לך טיפי וזהו. לא צריך. אני ליד הבא. לא, לא, אל תעשה, אל תעשה. אני סיימתי את הבית פה.
זה, תעשה אותו יותר יפה. טוב, אני אעשה גדר, כל מה שאתה רוצה. גדר? גדר! נו, וואי, איך אני חוזר? טוב, לא משנה, אני אעשה יציאה. לא, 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 אין לי כוח. רודף אחרי זומבי. תמות, תמות. איך, הוא כבר מת. כנראה שלא מספיק. אה, טוב. הוא חצי זומבי אז. יש פה יציאה. לא רוצה להרוס את המקוש. רוצה לצאת ככה. גדר עושים עם מקלות, נכון? מה? כן, כן, רק מקלות. גדר עושים עם מקלות. לא, הנה, עשיתי יציאה. עכשיו, איפה הבית? תעשה לי טיפי. אוקיי, שנייה. טיפי, אוי, למה מופיע לי רק הפי? נהריה 2006, דני. לא, לא עשיתי את הקו הזה. נכון. לא, עזוב, עזוב, מצאתי את הבית, מצאתי. אני אוכל בשר רקוב. איזה ילד מוכה. מה? יופי. איזה ילד מוכה. אחלה בית, רק אין לו חלונות. טוב, לא משנה, תיכנס, תיכנס, תיכנס. רק שנייה, אני צריך מקלות בשביל הגדר. לא, לא, זהו. מפסיקים לצלם. נמשיך בפרק הבא. טוב, יאללה, ביי, צופים יקרים. שלום לכולם, נתראה בפרק הבא של פוף. ביי, הרגתי את דני.